ברוך הוא ברוך השם ייתן לכולנו הצלחה וברכה וישועה וכל אחד וכל אשר יפנה ויצליח ונזכה בעזרת השם לגאולה שלמה בקרוב. הקדוש ברוך הוא יושיע כל אחד ואחד מאיתנו בכל העניינים, יושיע כל אחד, יושיע כל אחד ואחד מאיתנו בכל עניין, בכל דבר, להצלחה מרובה, שפע, נחת, נחיית הדשמיה לכל אחד ואחד מאיתנו. יש היום צער, יום שנפטר בו אדם שהיה יקר לליבנו הרבה, לפני שנה, ערב ראש חודש, הוא בא וסיפר לנו מחלה שחלה בה, אדם שהיה צדיק גדול, רבי חביב עמר, יהיה בעזרת השם, למי נשמתו, על דברי תורה, אדם יקר, אדם ירא שמיים, אדם בתחלי... כל כולו רק דברי תורה, כל כולו רק קדושה, כל כולו רק מצוות, כל כולו רק מעשים טובים, אדם שהיה נוהג ביושר, נוהג באמת, ועליו נאמר הפסוק שהוא ממש היה מקיים אותו, השיבה שובתנו כבר ראשונה, ויצאנו כבר תחילה, בעזרת השם הדברי תורה יהיו לעילוי נשמתו, כי נשמתו צורה בצורה חיים, ונפשו בגן עדן העליון. חז"ל אומרים לנו, הגמרא אומרת לנו, שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם ל-6,000 שנה. הגמרא אומרת שהעולם מתחלק לצורה כזו, 2,000 שנה ראשונים, קוראים להם 2,000 שנה של תוהו ובוהו. 2,000 שנה שניים קוראים להם 2,000 שנה של תורה. 2,000 שנה שלישיים, שזה סוף 6,000 שנה, אלה 2,000 שנה של ביאת המשיח, זמן של חבלי משיח. 2,000 שנה ראשונים תוהו ובוהו, 2,000 שנה שניים לימוד תורה, 2,000 שנה שלישיים, אלה זמן, זה זמן של ביאת המשיח. חשבנו להקשות קושייה חזקה, למה קוראים ל-2,000 שנה ראשונים של בריאת העולם תוהו ובוהו? הרי היה באותו זמן צדיקים וחסידים וקדושים וקדושי עליון גדולים מאוד. אדם הראשון, האדם הראשון של העולם, האדם הראשון יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא, אפשר לקרוא לדור שלו תוהו ובוהו? אבל היה צדיק גדול, אבל היה קודש קודשים, אבל היה קדוש, אבל היה צדיק גדול, למה לקרוא לדור שלו תוהו ובוהו? שם היה צדיק, שם בעבר היו צדיקים גדולים. איך אפשר לקרוא לדור שהיה בו צדיקים מתושלח, היה בו צדיקים וחסידים, דור שהיו בו קדושים, דור שהיו בו צדיקי עולם, איך אפשר לקרוא לדור לאותם 2,000 שנה תוהו ובוהו? ודאי שהיה רשעים באותו זמן, ודאי שהיה אנשים לא טובים באותו זמן, אבל לקרוא תוהו ובוהו לדור כזה, ל-2,000 שנה שהיו בו קדושים, לקרוא דור תוהו ובוהו ל-2,000 שנה שהיה בו אנשים צדיקים, איך אפשר לקרוא כזה דבר לדור הזה תוהו ובוהו? עד שנולד אברהם, ואז התחיל התורה, אברהם אבינו, הוא התחיל את התורה, הוא התחיל את הקדושה, הרי גם לפני אברהם היה צדיקים וחסידים, אז למה קוראים תור של תוהו ובוהו ל-2,000 שנה הראשונים של העולם? איך אפשר לקרוא לדור הזה ל-2,000 שנה הראשונים של העולם תוהו ובוהו? אלא חשבנו לומר יסוד גדול שיש בו מוסר גדול. מה זה החיים של האדם? חיים של האדם זה דבר שהוא עובר, זה דבר שאין בו, אין אדם שיחיה בעולם ולא ימות, כל אדם יגיע יום מותו. חיים של האדם זה חיים שרק האדם עובר בעולם הזה תקופה, ואחרי זה מעביר את זה לדור הבא. כל אדם איך שהוא רואה את החיים, יש אדם שרואה את החיים שכל התכלית של החיים זה כסף, אז כל החיים הוא רק נלחם על הכסף, להשיג את הכסף בכדי להשאיר לבן שלו כסף. יש אדם שרואה את התכלית של החיים להיות מושכל, להיות רופא, להיות אדם של השכלה, אז גם הוא, מה התכלית שלו בחיים? הוא מנסה ללמוד עוד, להיות דוקטור, להיות פרופסור, להיות יותר ויותר, וגם שהבן שלו יהיה כמוהו גם מושכל, חכם,
זה הוא רואה את התכלית של החיים שלו, וכל מה שהוא עושה, שהבן שלו יגיע לתכלית כמוהו. ויש אדם שרואה שהתכלית של העולם הזה, התכלית של החיים, זה תורה ומצוות ומעשים טובים. וכל מה שעושה האדם, הוא משתדל ללמוד עוד דף גמרא, לדעת עוד חידוש תורה, לעשות עוד מצווה, לקיים עוד מעשה טוב, וגם אחרי כן הבן שלו, הוא משקיע בבן שלו שילמד תורה, אם הבן לומד ונותן לו פרנסה יותר, מרחיב את גבולו, משתדל בכל כוחו ואת עמלנו אלו הילדים, הוא רוצה שהדור הבא שלו יהיה גם כמונו דור של תורה, דור של מצוות, דור של מעשים טובים. אם כך, צריך לדעת יסוד גדול, מי נקרא חי, מי שהוא חי, וגם הבן שלו אחריו חי, גם הוא הולך בדרך השם, גם הוא הולך בדרך טובה, זה נקרא אדם עם מהות, זה נקרא אדם עם תכלית, זה נקרא אדם שיש לו עתיד, למה? העתיד שלו זה הבן שלו. הגמרא אומרת, אדם שאין לו ילדים נחשב כמת, מי שאין לו ילדים נחשב כמת, מי שעיוור נחשב כמת, אני נחשב כמת, מי שאין לו ילדים נחשב כמת, למה? אין לו המשך, אין לו קיום. וידוע מצד שני מה שחז"ל אומרים, מה זה ילדים, מה זה דברים אמיתיים? ילדים אמיתיים זה ילדים שעושים נחת רוח להקדוש ברוך הוא. וראינו אצל חזקיה המלך, מתי שידע שעתיד יוולד לו בן רשע, הוא לא הסכים להתחתן עד שבא ישעיהו הנביא ואמר לו מחמת, למה? כי לא נשאת אישה. התכלית של החיים, חזקיה המלך מה אמר? אם יהיה לי בן לא ירא שמיים, לא כדאי שיהיה ילדים. ואחרי כן שהתחתן עם ביתו של ישעיהו הנביא, הרים את שתי הילדים על הגב, וחז"ל אומרים, הוא אמר, אחד ממנם רשע יהיה. יזרק את שניהם על הרצפה, הבן הצדיק מת, ומנשה ששם צלם בהיכל ונשאר חי. אנחנו רואים מה התכלית של האדם בחיים, שיהיה לו המשך ילדים טובים שהולכים בדרך טובה. זה התכלית של החיים. למה אדם רץ, למה אדם עובד קשה, למה אדם משתדל, למה אדם עושה כל מה שעושה, בשביל התכלית שהאדם הזה יהיה לו תכלית, והאדם הזה יהיה לו בסוף ילדים הגונים שהולכים בדרך טובה. זה התכלית שאדם צריך להשתדל להילחם בכל כוחו להשיג ילדים הגונים שהולכים בדרך טובה. אם נסתכל ונראה, כל האלפיים שנה הראשונים של בריאת העולם לא היה תכלית לאנשים באלפיים שנה האלו. אדם הראשון היה קודש קודשים, צדיק יסוד עולם, יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא קודש קודשים, אבל הבן שלו אבן מת, קין היה אדם שרצח, אם כך לא היה לו המשך. שת היה צדיק, אבל לא ראינו מה יצא ממנו. מתושלח היה צדיק, לא יצא ממנו כלום הלאה. כל האנשים, אבל היה צדיק, לא היה לו ילדים הלאה שהמשיכו אותו. כל התכלית של אלפיים שנה הראשונים שהיו בבריאת העולם, זה היה צדיקים בודדים, אנשים בודדים, קדושים צדיקים, שהיו צדיקים לעצמם, היו קדושים לעצמם, היו ירי השם לעצמם, היו אנשים הגונים לעצמם, היו אנשים טובים לעצמם, אנשים הגונים וצדיקים לעצמם. אבל שיהיה להם המשך, לא היה לאף אחד ממנה ממשך. איפה התחיל ההמשך של העולם? שהיה אחד צדיק והבן שלו צדיק, והמשך של צדקות ועוד המשך של צדקות, איפה זה היה? היה אצל אברהם אבינו. אלפיים שנה ראשונים היו צדיקים בודדים, אלפיים שנה ראשונים היו קדושים בודדים, כל אחד קדוש, כל אחד צדיק לעצמו, בלי המשך. אחרי כן, מאברהם אבינו התחיל צדיקים עם המשך, וזה נקרא אלפיים שנה של תורה. תור גבוהו נקרא אנשים בלי המשך. מי נקרא תור גבוהו? אדם שהוא צדיק אבל אין לו המשך, זה תור גבוהו. אין כלום, אין תכלית בחיים האלו. אבל מתי שיש אנשים טובים, שלא רק הם טובים, אלא מחדירים לבנים שלהם ולנכדים שלהם ולהמשך שלהם על הטוב, על הצדקות, על המעשים טובים, זה נקרא חיים אמיתיים, זה נקרא חיים עם תכלית, וזה נקרא חיים של תורה. ואם נסתכל אצל אברהם אבינו, אברהם אבינו לא היה לו ילדים, הקדוש ברוך הוא נתן לו עבד צדיק, קראו לו אליעזר, העבד של אברהם אבינו.
ואליעזר היה דולה ומשקה, היה קודש קודשים, מלמד תורה. חז"ל אומרים, אברהם זקן יושב בישיבה, אברהם היה לו ישיבה, ומי היה רב בישיבה של אברהם אבינו? זה היה אליעזר. אליעזר היה תלמיד חכם, נותן שיעורי תורה, היה קודש קודשים. ואפילו אליעזר ראה את עצמו שהוא יכול להיות המחותן של אברהם אבינו, שהבת שלו תתחתן עם יצחק אבינו. אליעזר ראה את עצמו בתור אדם צדיק, בתור אדם קדוש. אבל מה? אברהם אבינו לא מתנחם בזה. למה? כי אליעזר היה דולה ומשקה. מה הפירוש דולה ומשקה? אליעזר היה כמו דלי שלוקחים איתו מים ומעבירים אותו ממקום למקום. לא היה סופג את המים. זה לא היה הוא המים. הוא היה דולה ומשקה את אותו מים ששמו בדלי, שפכו אותם. אין להם המשכיות לשעצמו. אברהם רואה שהוא דולה ומשקה, וזה מה שהוא, ואין המשכיות. אברהם אבינו הוא לא רוצה אותו כבן, ואומר לקדוש ברוך הוא, מתיתן לי ואנוכי הולך ערירי, ובן ביתי דמשק אליעזר, אין לזה המשך. למה? דבר שאין לו המשך בתורה, בהמשך שהדבר משפיע לבנות תולדות אחרות טובים, זה אין המשך, זה חורבן גדול שאין כדוגמתו. יעקב אבינו היה לו 12 ילדים, מתי שאמרו לו שיוסף חיה רעה חלטו, יעקב אבינו בכה ולא רצה להתנחם, ובכה ולא רצה להתנחם. למה לא רצה להתנחם? הרי הרבה אנשים בעוונות נפטרים להם ילדים גדולים, צעירים, מבוגרים, כל יום יש אסונות קשים ביותר. כמה אנשים כל יום הורים לוקחים ילדים בלוויות. למה יעקב לא מתנחם? הרי מצווה להתנחם, למה יעקב לא מתנחם? גם רבי מאיר בעל הנס היה לו שתי ילדים שנפטרו בשבת, ואשתו פחדה איך לגלות לו שהילדים שלו נפטרו, איך שבאו ואמרה לו במוצאי שבת, היה אדם שהיה לו פיקדון, הוא לקח את הפיקדון, מיד רבי מאיר אמר, השם נתן, השם לקח, עם שם השם מבורך מעתה ועד עולם, ברוך דיין האמת, קיבל על עצמו את הדין באהבה. למה יעקב אבינו לא מתנחם? למה הוא לא מקבל נחמה? הרי אדם חייב לקבל נחמה, כל מה שעושה הקדוש ברוך הוא לטובה, גם אם מת לאדם מישהו, גם זה לטובה. למה הוא לא מקבל נחמה? אלא יעקב ידע שההמשך שלו זה 12 ילדים, ואם הוא לא יולד לעולם 12 ילדים, 12 ממשיכים, אז זה פגום, אין לו המשך כמו דור המבול. הוא צריך דווקא 12 שימשיכו אותו, ואם אין 12 אין המשכיות לדרך שלו. לכן יעקב אבינו בוכה ולא רוצה לקבל נחמה, משום שהוא מרגיש שהוא כמו דור של תור ובבור, שאין המשך לדור. יעקב רצה רק 12, שזה ההמשך שלו, ולכן יעקב לא היה מוכן לקבל נחמה בשום פנים ואופן. רבי מאיר בעל הנס היה לו שתי ילדים נפטרו, היה מוכן לקבל נחמה. ילד ילדים אחרים, יבואו ילדים אחרים שהם יהיו ההמשך שלו, אבל יעקב ידע שהוא צריך ללדת 12 ילדים, כמו ששם 12 אבנים מתי שישן מתחת לראש שלו, כי 12 שבטים צריך ללדת, אחד חסר, זה כבר גדר של תוהו ובוהו. לכן הוא לא מוכן לקבל נחמה, לכן הוא לא רוצה לקבל נחמה. זה יסוד גדול שכל אחד צריך לשים אותו מול עיניו. אנשים מאבדים את המטרה בחיים, מה הם צריכים לעשות. מי שהולך ביער בלי מטרה לעולם לא נמצא את עצמו. אדם שקם, אדם שמתחיל את החיים ואין לו מטרה בחיים, המטרה זה רק לאכול ולשתות ולישון, האדם הזה כל חייו יהיה עצוב, כל חייו יהיה חיים של צער גדול ביותר. האדם צריך לשים לעצמו מטרה, איך אני אהיה בסוף היום, איך אני אהיה בסוף השבוע, איך אני אהיה בסוף החודש, איך אני אהיה בערב יום כיפור, איך אני אראה בעוד שנה ובעוד שנתיים ובעוד 10 שנים, ואיך אני רוצה להחזיר את הנשמה שלי להקדוש ברוך הוא, איפה אני אהיה, מה אני אהיה, מה המטרה שלי. אדם שמציב לעצמו מטרה, הוא יכול ללכת בדרך. מי שלא מציב לעצמו מטרה, היום הוא קם בבוקר, היום הוא רוצה להיות מנהל, מחר הוא רוצה להיות גם מנהל, עוד יום הוא רוצה להיות מפקד, ועוד יום הוא רוצה להיות עשיר, ועוד יום הוא רוצה להיות עני, כל יום מה שרוח אחרת אומרת לו, האדם הזה לא ישיג כלום מעצמו, האדם הזה לא ישיג כלום, לא ישיג אף דבר בחיים שלו. האדם צריך להיות אמיתי ולהיות מנהל
משהו. האדם צריך להיות משהו ולהיות עם המטרה שהוא מציב לעצמו וללכת בכל כוחו למטרה שהוא מציב לעצמו. אמרנו כמה פעמים מה שכתוב בספר משלי בן שירה, כתוב בספר משלי בן שירה שהעורב הוא קופץ ולא הולך רגיל. אומר משלי בן שירה מדוע? אומר ספר משלי בן שירה, העורב יום אחד ראה את היונה שהיונה הולכת יפה. אמר העורב, אני אתחיל ללכת כמו היונה, התחיל ללכת כמו היונה כמה ימים, שבוע, שבועיים, חודש, כאב לו הגב, לא יכל להמשיך ללכת בהליכה הזו, משום שהגב שלו כאב מאוד, ניסה לחזור ללכת כמו שהוא היה רגיל ללכת, הוא שכח. הדרך שהיונה הולכת כואב לו הגב, הדרך שלו הוא שכח. מאז אומר ספר משלי בן שירה שהעורב מדדה וקופץ ולא הולך רגיל, משום שהוא רצה לחכות אחרים ואיבד את שלו ואיבד של אחרים. כל אדם צריך להיות משהו בעצמו. תקשיב לעצמך מטרה, אני רוצה לגמור את השש, אני רוצה להיות תלמיד חכם, אני רוצה לעבוד, אני רוצה להשיג כך, אני רוצה כך. תציב לעצמך מטרה ותשתדל בכל כוחך, תהיה מה שאתה, להגיע למטרה שהצבת לעצמך. בן אדם מת מן העולם הזה וחצי תאוותו בידו תדע. כל מה שתציב לעצמך מטרה, אולי תשיג חצי, אבל לפחות תשתדל, תקבע מטרה ותלך בכל כוחך למטרה. לא השגת, אז תאמר השתדלתי, לפחות השתדלתי. אבל תשתדל באמת, או תשתדל במחשבות של רגע אחד ולצאת ידי חובה עם מחשבות חולפות. תשתדל בכל כוחך את המטרה שהצבת לעצמך, ולהיות מי שאתה ומה שאתה, וללכת בכל כוחך במטרה שאתה צריך ללכת בה. תהיה מה שאתה. תמיד אנחנו אומרים לאנשים, בכל הדברים תהיה מה שאתה, חוץ מדבר אחד. דבר אחד, גם אם לא תהיה מה שאתה, זה גם טוב, להיות בשמחה. אדם שהוא עצוב, תהיה מה שאתה, לא טוב אם תתנהג גם כלפי חוץ בעצמו. תשקר את עצמך, כן שקר, ותעשה את עצמך כביכול כלפי חוץ שמח. אפילו שאתה עצוב בלבך, תהיה שמח כלפי חוץ. אפילו שזה לא אמיתי ואתה עצוב בלבך, תהיה שמח כלפי חוץ, וישפיע עליך בפנים, ובסוף תהיה שמח. אם אתה שמח ואתה עושה את עצמך עצוב, והולך מקופף בגב, והולך עם פנים נפולות, ובלב אתה שמח, בסוף הבחוץ ישפיע על בפנים, וגם תהיה עצוב בתוך לבך. בכל הדברים תהיה מה שאתה. בדברים האלו של שמחה, גם אם אתה לא שמח, תתנהג כביכול לא באמת, ותתנהג כלפי חוץ שמח, ובסוף זה ישפיע על הבפנים, וגם הבפנים יהיה שמח. גם אם אתה לא שמח, תהיה שמח, בסוף זה בחוץ ישפיע על בפנים. מה שעושה האדם בסוף זה מה שיהיה לו. המשנה אומרת, מי שלא צולע ועושה את עצמו צולע, לא ימות מן העולם עד שיהיה צולע. מי שלא חולה ואומר שחולה, לא ימות מן העולם עד שיהיה חולה. מי שאומר שאין לו כסף ויש לו כסף, לא ימות מן העולם עד שלא יהיה לו כסף באמת. מה שאדם אומר זה בסוף מה שיהיה. בכל הדברים תהיה מה שאתה, רק בדבר אחד, גם אם תהיה מה שלא אתה, זה רק ישפיע עליך לטובה. אם אתה עצוב, תשתדל להתנהג גם כלפי חוץ בשמחה, בסוף זה באמת יחדור בפנים, ובסוף באמת אתה תהיה שמח. אדם צריך בכל כוחו להשתדל להוביל את החיים שלו בדרך נכונה. האדם צריך בכל כוחו להשתדל להוביל את החיים שלו בדרך טובה ביותר. תמיד להיזהר מהדברים הקטנים. אנחנו רואים לפתח חטאת רובץ, החטאת, החטא, העוון, העבירה, רובץ בפתח, מחכה בפתח. מה פירוש לפתח חטאת רובץ? אז חז"ל אומרים לנו כך, איך היצר הרע מפיל את האדם? היצר הרע לא בא יום אחד לאדם ואומר לו תחלל שבת. היצר הרע לעולם לא יבוא לאדם ברגע אחד ויאמר לו תגנור, תשקר, תאכל מאכלות האסורות. מה עושה היצר הרע? מתיר לו דבר קטן. אומר לאדם תעשה עבירה קטנה, האדם עושה את העבירה הקטנה ומדרדר לעוונות ולדברים החמורים והקשים ביותר. אנשים שנפלו, הם לא נפלו ביום אחד. אין נפילה ביום אחד.
אין עשיר שנהיה עני ביום אחד, הוא נפל לאט לאט, הוא לא גילה את זה. אין אדם שנהיה עשיר ביום אחד, הוא נהיה עשיר לאט לאט ולא גילה את זה, פתאום ראו את זה. נפילות של יום אחד ועליות של יום אחד זה לא מדרך הקדוש ברוך הוא או מסתרא אחרא או מכל דבר אחר. האדם צריך לדעת יסוד גדול, שהפתח הראשון זה החורבן של האדם. וככה אומרים בתפילה, אל תזכור לנו עוונות ראשונים. מה הפירוש אל תזכור לנו עוונות ראשונים? העוון הראשון שעושה האדם זה הקלקול הגדול, זה הפתח, העוון הראשון, הוא מביא את החורבן הגדול. וזה לפתח חטאת רובץ, לפתח העוון הראשון, שם החטא הגדול רובץ, שם הצרה הגדולה של האדם רובצת, בפתח בעוון הראשון. אולי ככה אפשר לדקדק ולומר, חז"ל הגמרא מושלת את היצר הרע לזבור. התורה מושלת את היצר הרע, שהיצר הרע דומה לזבור. צריך להקשות למה לזבור, למה לא זה דבר אחר, למה דווקא היצר הרע נמשל לזבור. אז אפשר לפרש ולומר כך, נראה את הזבור, הוא מפריע לאדם, הוא מטריד, הוא מפריע, אבל הוא לא מסכן את החיים של האדם, הוא רק מטריד את האדם. אבל אם נסתכל, אם יהיה לאדם פצע בגוף, חור בגוף, פצע בגוף, והזבוב היה במקום לא נקי, במקום שיש בו איזה מחלה, והוא בא לפצע ונגע בפצע, החור הקטן שיש לאדם ייכנס לכל הגוף ויזיק את האדם, ואדם יכול למות אפילו מזיהום ביום אחד מזבוב קטן. למה? הזבוב עם הפתח הפתוח זה החורבן של האדם. לכן חז"ל, למה משלו את היצר הרע לזבוב? למה? כי הזבוב הוא יכול להרוג את האדם אם יש פתח קטן בגוף של האדם, וחיידק אחד יבוא עם הזבוב והאדם ימות מהזיהום. וזה הפירוש שחז"ל מושלים את היצר הרע לזבוב. למה? כי הזבוב יכול להרוג אדם, ככה יצר הרע, הוא נראה לא מזיק. אז היצר בא אומר לי לגנוב, אני לא אגנוב. היצר אומר לעשות אבון כך, אני לא אעשה. אבל פעם אחת שיהיה פתח אחד פתוח, הזבוב יבוא ויגע בחור ויעשה זיהום ויהרוג את האדם. ואדם צריך להיזהר מהספקות, מהפתאום, מהדברים הלא ברורים. אין דבר יותר מסוכן מהספקות. האדם צריך להיזהר מהפתח הקטן שמכניס לאדם ספק בראשו, שהספק הזה יכול להרוס את כל החיים של האדם. אפשר לראות עוד דבר של פלא גדול. הגמרא אומרת שהתורה מברכת את עם ישראל, ונגע לא יקרב בעוליך וכולי. הגמרא דורשת ואומרת שאדם לא יבוא לביתו וימצא שאשתו ספק נידה. אחד הברכות שהקדוש ברוך הוא מברך את האדם, שאדם לא יבוא לבית שלו וימצא שאשתו ספק נידה. נבוא ונשאל שאלה יותר חזקה, מה זה ולא ימצא שאשתו ספק נידה? מברך את האדם שאם בא מהדרך תמיד ימצא את אשתו של ודאי לא נידה. יותר טוב, מה זה שאשתך לא ספק נידה? למה לא ספק נידה? אלא אפשר גם פה לפרש ולומר יסוד גדול. בן אדם שבא מהדרך, היה לו יצר הרע בדרך, היה לו קושי בדרך, הוא נכנס לבית, אם אשתו אומרת לו ודאי אני נידה, אז אין לו אף בעיה, הוא יתמודד מזה. אבל אם אשתו אומרת לו אולי אני כשרה, יש לי ספק אם אני נידה או לא נידה, שם כל הבעיות באים לאדם. האדם מתחיל לדון ולומר אולי באמת היא לא נידה, אולי היא כן נידה, אולי היא לא נידה, ואולי שהיא כן לא נידה, הפתח של אולי, הספק, הפתח הראשון לפתח חטאת רובץ ומדרדר את האדם עד חטא חס ושלום. לכן הברכה שהקדוש ברוך הוא מברך, שתבוא מהדרך ולא תמצא את אשתך ספק נידה, כי ספק נידה זה יותר חמור מכל דבר אחר. ספק נידה יכול, פתח אחד שאומר לאדם זה טוב, הפתח הזה יכול לדרדר את האדם ולחטוא בכל החטאים, שאבון של נידה זה אבון החמור ביותר. אבון של נידה זה אבון קשה, אבון חמור, אבון קשה ביותר אבון של נידה. כולם מכירים את הגמרא, שהגמרא מספרת על איזה חסיד גדול שנפטר בקוצר ימים, נפטר בגיל צעיר מאוד, ואשתו הייתה עמומה, הייתה אומרת למה?
בעלי היה צדיק וחסיד, למה מת בגיל צעיר? היא הייתה לוקחת את התפילים שלו ומשתובבת מעיר לעיר, ואומרת לכולם, תראו את התפילים של בעלי שהיה צדיק וחסיד וירא השם, ומת בגיל צעיר. והייתה גורמת חילול השם גדול, למה ימות בדמי ימר? למה ימות בגיל צעיר? אז שבא אליו אליהו הנביא ושאל אותה, תאמרי לי, חטאיתך נידה? אמרה, חס ושלום, הוא היה צדיק, חס ושלום נידה. אמר לה אליהו הנביא, בזמן שלא היית תאורה ועוד עוד עברת במקווה, האם הייתם יושבים במיטה שקרובה למיטה, מה שמיטה הייתה קרובה למיטה? היא אמר לו, כן. אמר ברוך השם שהקדוש ברוך הוא העניש אותו ומת בקיצור ימיו. האבון של נידה זה אבון חמור ביותר. האבון של נידה זה אבון קשה ואבון חמור ביותר. שאדם צריך להיזהר ממנו זהירות גדולה. לכן, מה שחז"ל אומרים, שלא תבוא מהדרך ותמצא את אשתך ספק נידה. למה ספק נידה? כי אם זה ספק, זה פותח לאדם פתח ושאלות ודברים קשים, בכדי שאדם יהיה לו קשה יותר מאשר יגידו לו ודאי נידה, כי אז יותר קל לאדם להתמודד עם היצר הרע. ואדם צריך לדעת, הפתח זה החורבן של הכל. הפתח, מתי שאדם פותח לעצמו פתח אחד של שאלות, פתח אחד של דברים שאדם מקשה על עצמו, פתח אחד שאדם מתיר לעצמו היתרים, לפתח חטאת רובץ, שמה נופל הכל. וזה מה שחז"ל אומרים, הגמרא אומרת, לא עכבר הגנב, אלא אחור הגנב. מה הפירוש לעכבר הגנב ולאחור הגנב? אדם יבוא בטענה ויאמר, העכבר גורם לי נזקים, מזיק לי בבית, העכבר גורם נזק גדול. ועוד חז"ל אומרים שלעכבר יש מידה רעה, שעכבר לא בא לבד לבית להזיק בבית, אלא עכבר הולך וקורא להרבה עכברים שיבואו איתו. העכבר קורא לכל העכברים שיבואו לבית הזה להזיק בבית. חז"ל אומרים, עכבר לא השם, מי השם? הפתח הקטן שאתה פתחת אותו. אם לא יהיה לעכבר פתח, לא ייכנס. הפתח שאתה פותח, זה מכניס בפנים את היצר הרע. הפתח שאתה פורץ אותו, אתה פורץ את הגדר, ובגדר הזה נכנס כל הדברים הקשים, בגדר הזה נכנסים כל הדברים הלא טובים, ונגרם חורבן גדול ביותר לאדם. לכן האדם צריך לחיות ולא לשיר פתחים בתוך ליבו, לא לשיר פתחים בתוך עצמו. אמרנו בתחילת ביום שלישי, אמרנו יסוד גדול, האדם בשביל להגיע לתכלית, לשלמות, צריך לעשות שלום עם עצמו, שיהיה שלם עם עצמו, ולעשות שלום עם עצמו, ורק שהוא יהיה שלם ויהיה לו שלום עם עצמו, אז הוא יכול להגיע לנחת בחיים ולשמחת חיים ולראייה אמיתית על החיים. אדם שאין לו שלום עם עצמו ואין לו שלמות עם עצמו, כל חייו לחיי צער, כל חייו לחיי יגון, כל חייו לחיים קשים ביותר. וביארנו ואמרנו, הגוף של האדם נברא משתי כוחות, מגשמיות, מחומר ומנפש מרוחניות. החומר, הגשמיות, מנסה כל הזמן למשוך את האדם לדברים החומריים, לכל החומריות שיש. הנפש של האדם, הנשמה, מנסה למשוך את האדם לכל הרוחניות, לכל הדברים הקדושים ביותר. וכך האדם מהבוקר עד הלילה כל חייו נמצא במלחמה מתמדת. אוי לי מיוצרי ואוי לי מיצרי. היצר הרע גורר את האדם לעוונות, היצר הטוב גורר את האדם לדברים טובים ולמעשים טובים. האדם נמצא במלחמה מתמדת חזקה קשה עם עצמו רגע רגע יום יום. ומה אדם צריך לעשות? כל עוד שהוא נותן ליצר הרע וליצר הטוב אין לשלוט. פעם היצר הרע חזק אז עושה עוון, פעם היצר הטוב חזק אז הוא עושה מצווה. ואז האדם פוסח על שתי הסעיפים, הוא גם רשע וגם צדיק. כמו שמברכים בברכות של ראש השנה, יהי רצון שנהיה לראש ולא לזנב. נשאלת השאלה, מי שהוא ראש הוא ראש, מי שהוא זנב הוא זנב. מה הפירוש שנהיה לראש ולא לזנב? צריך לומר רק שנהיה לראש וזהו. מי שהוא ראש אז הוא ראש, מה זה ולא לזנב? אלא התשובה היא כך, לפעמים האדם הוא ראש וגם זנב. מתי שיש מקום של ראש, של צדקות, של מצוות, של מעשים טובים, הוא ראש, הוא הולך לשם, הוא נמצא, שומע שיעורי תורה, עושה מצוות, עושה הכל. ומתי שיש חבורת לצים, אז הוא גם זנב, הולך עם החבורת לצים, חוטא איתם, עושה כל מה שהם עושים, הוא גם ראש וגם זנב.
אז בתפילה בברכה של ראש השנה אנחנו מברכים שנהיה לראש, רק לראש, ולא לזנב, לא נהיה גם זה וגם זה. כי הפוסח על שתי הסעיפים, מי שהוא גם צדיק וגם רשע, זה דבר קשה ביותר. תמיד הוא רואה את עצמו שהוא צדיק, ותמיד גם הוא רואה את עצמו שהוא רשע. האדם שהוא קרוע בתוך עצמו, שהוא נותן לטוב לנצח ולרע לנצח, ונותן לכולם לעשות מה שרוצה, לעולם אין לו שלום עם עצמו. תמיד הוא עצוב, הוא יכול להיות יום אחד השמח ביותר, שמחה שאין כדוגמתה, למחרת להיות העצוב ביותר שיש בעולם. הוא יכול להיות ביום אחד 100 פעמים עצוב ו100 פעמים שמח. למה? כי אין לו שלום עם עצמו, אין לו תכלית עם עצמו, אין לו שלום בין החומר לבין הנפש, אין לו שלום בין הגשמיות לבין הרוחניות. כל אחד מושך לצד אחר, ולכן יש לאדם חורבן גדול. ועל זה ניסינו לפרש את מה שחז"ל אומרים. הגמרא אומרת לנו שהקדוש ברוך הוא לא ברא את העולם עד שראה שיהיה בו מעשר כספים, מעשר חלה וביקורים. אז אפשר להקשות קושייה חזקה, רק על 3 מצוות האלה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, חסרים מצוות אחרים, לימוד תורה, תשובה, קריאת שמע, כל המצוות של חסד, נחת רוח להקדוש ברוך הוא, וכי חסרים מצוות? למה רק על 3 מצוות האלה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם? יש עוד הרבה מצוות. אלא מה התשובה? שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, שהתכלית של העולם, שהנפש הרוחניות ינצח את הגשמיות. זה התכלית של העולם, שננצח בנפש שלנו, בנשמה הטהורה, ננצח את הגשמיות. אם כך, מתי שאדם נותן צדקה הוא ניצח את הגשמיות, כי מה הגשמיות רוצה? שכל הכסף יישאר לאדם. מי שלוקח מכספו הוא ניצח את הגוף, ניצח את הגשמיות. אם כך, זה התכלית, לנצח את הגשמיות. מי שנותן למעשר ביקורים, גם כן הפרי הגדול, הפרי היפה, הפרי הטוב, נותן אותו לכהן, הוא ניצח את החומר, הוא ניצח את הגשמיות. אז זה בשביל זה נברא העולם. חלה, אישה שלוקחת מהבצק את החלה, והימים שהיה עניות גדולה, שכל פרוסת לחם, לא היה לאף אחד פרוסת לחם, מי היה לו פרוסת לחם? והיא לוקחת עם כל זה את החלה ועושה מעשר חלה, היא ניצחה את הגשמיות. אם כך, על מה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם? הסתכל שיהיה אנשים שהרוחניות שלהם תנצח את הגשמיות. ועל כאלה אנשים הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. אנשים שינצחו את הגשמיות שלהם, זה תכלית גדולה שבזכות זה אפשר לברוא את העולם. לכן האדם צריך לדעת שאדם שהוא קרוב להקדוש ברוך הוא קרבה גדולה. הקרבה שלנו להקדוש ברוך הוא יותר מהמלאכים. הקדוש ברוך הוא אוהב את האדם יותר מהמלאכים, כי למלאכים אין יצר הרע. המלאכים אין להם אף יצר. לאדם יש יצר הרע ומנצח את היצר הרע, המעלה של האדם יותר ממעלה של כל המלאכים. אמרנו אתמול יסוד גדול שיש בו מוסר גדול. חז"ל אומרים לנו בבריאת העולם, הקדוש ברוך הוא רצה לברוא את העולם. מה עשה הקדוש ברוך הוא? קרא לכל המלאכים, אמר למלאכים, אני רוצה לבנות את הבכיר שבבריאה, את הדבר הטוב ביותר בבריאה. מה אתם אומרים, כן או לא? חז"ל אומרים שכל המלאכים התנגדו. הקדוש ברוך הוא שאל את המלאך של האמת, האם נברא את האדם או לא? אמר המלאך של האמת, לא. למה? כי כל הזמן אדם משקר ולא כדאי לברוא אותו. הלך הקדוש ברוך הוא למלאך של החסד, שאל אותו, עם כל המלאכים, כל המלאכים שקר, המלאכים של מחלוקת, של שלום, כל המלאכים התנגדו לבריאת האדם. בסוף הקדוש ברוך הוא לא שמע לכל הדברים של המלאכים והלך וברא את האדם. המדרש אומר במקום אחר שאחרי שאדם נברא, המלאכים ראו את אדם הראשון, ביקשו לומר לפניו שירה. המלאכים באו וביקשו לומר לפני אדם הראשון שירה. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הפיל תרדמה על האדם, מתי שישן האדם, המלאכים זזו והפסיקו לומר לידו שירה. אז צריך לשאול כמה קושיות.
פרשייה ראשונה, אתם המלאכים, אתם אמרתם על האדם שהוא שקרן וגנב וגזלן ורוצח ונועף וכל העוונות, ואמרתם לו לברות. או פתאום אתם אחרי יום אחד רוצים לומר לפניו שירה? הרי אתם מלאכים, אתם לא בני אדם, שאדם יום אחד יכול לומר זה טוב ומחר יכול לומר שזה לא טוב. אדם דעתו משתנית, אדם דעתו מתהפכת, האדם תלוי איפה יש לו נגיעה, הכל מתהפך על פי הנגיעה. אתם מלאכים, מלאכים קדושים, אמרתם לא. פתאום הקרה שאתם אומרים כן, מה השתנה בדעתכם? למה דעתכם השתנתה ברגע אחד? אפשר לבאר ולומר כך, מה פירוש המלאכים רצו לומר לפניו שירה? חז"ל אומרים לנו בעוד מקום, שמתי שהאדם נברא, המלאכים באו לומר את השירה לפני הקדוש ברוך הוא. אמר להם הקדוש ברוך הוא, עכשיו אתם לא יכולים. שאלו המלאכים את הקדוש ברוך הוא, אתמול אמרנו שירה. אמר להם לא הקדוש ברוך הוא, היום יש אדם הראשון, הוא יאמר לפני שירה, ואחרי שיאמר אתם תאמרו שירה. אז על פי זה אפשר לבאר ולומר, ולמה הקדוש ברוך הוא עשה את זה? משום שהאדם קרוב יותר מהמלאכים. על פי זה אפשר לבאר ולומר, מה הפירוש ביקשו המלאכים לומר לפניו שירה? לא לפני האדם, אלא לפני שאדם יאמר שירה, הם רצו לומר שירה. ביקשו המלאכים לומר לפניו שירה, לא לעמוד לפניו ולשיר לאדם הראשון שירה, אלא לומר לפניו לקדוש ברוך הוא שירה. זה מה שביקשו המלאכים. למה? כי פתאום הם צריכים לומר אחרי האדם הראשון, והמלאכים היו רגילים לומר לפני האדם הראשון. אז ביקשו לומר לפניו, לפני שהוא יאמר שירה, ביקשו הם לומר ראשון עם שירה. אמר להם הקדוש ברוך הוא לא, הפיל עליו שינה. למה שינה? המלאכים טענו למה הוא לפנינו. מה כתוב? הקדוש ברוך הוא הפיל עליו שינה. מתי שאדם יושן, איפה הנשמה עולה? לפני כיסא הכבוד. הנשמה עולה למקום הקדוש ביותר לפני כיסא הכבוד, במקום המקודש ביותר לפני כיסא הכבוד. כמו שחזר אומרים שוב הישראל, עד השם אלוקיך. אדם שעושה תשובה הוא מגיע עד השם, למקום הקדוש ביותר. המלאכים יש להם מחיצות, המלאכים יש להם גבולות שהם לא יכולים לעבור אותם, אבל בן אדם מגיע עד השם אלוקיך. מתי שאדם עושה תשובה, הוא לא מגיע לאיזה מחיצה, הוא מגיע עד השם, למקום עד השם, למקום הכי קדוש, עד השם אלוקיך. אז מתי שאדם יושן, בשעת השינה הנשמה עולה לפני הקדוש ברוך הוא. אז יראה הקדוש ברוך הוא למלאכים, אדם הראשון מגיע עד אליי, הנשמה שלו עד אליי, לכן אתם לא יכולים לומר לפניו שירה. מה פירוש לפניו? ראשונים לפניו, לא לפניו לומר בפניו שירה, אלא לפניו, ראשונים לפניו, רצו לומר שירה, הקדוש ברוך הוא יראה להם לא, משום שנשמתו מגיעה עד כיסא הכבוד יותר מהמלאכים. ולמה? משום שלאדם יש כוח להגיע לדרגות הגדולות ביותר, יותר ממלאכים. לאדם יש כוח להגיע למדרגות גדולות, למדרגות גבוהות ביותר, יותר מכל דבר. ולמה יש לאדם כוח יותר מכולם, יותר מהמלאכים, יותר מכל בריאה בעולם? אז חז"ל אומרים לנו כך, איך הקדוש ברוך הוא ברא את אדם הראשון? חז"ל אומרים לנו, הקדוש ברוך הוא אסף חול מכל העולם. מכל העולם הקדוש ברוך הוא אסף חול, קיבץ את החול הזה, ערבב אותו במים ובנה צורה של אדם. אחרי שברא הצורה של אדם, ויפח באפו רוח ונשמה. אחרי שהקדוש ברוך הוא בלל בחול כמו עשיו ובנה צורה של אדם, נפח באפו רוח ונשמה, ואז האדם קם ונהיה אדם הראשון. כך הייתה הבריאה של אדם הראשון. למה הקדוש ברוך הוא אסף חול מכל העולם? בגלל דבר אחד, מי שהולך לגור פתאום באמריקה, האדמה לא תקבל אותו, האדמה פה לא תקבל אותו. למה בא לפה? יהודי שבגלות הולך לאיזה מדינה נידחת, האדמה לא מקבלת אותו. למה תקבל אותו? אותו דבר מתי שאדם ימות, קוברים את האדם בחול, החול יאמר למה מביאים לי פה דברים לקבור כך, למה? זה שלי, למה מערבים את זה? מה עשה הקדוש ברוך הוא? אסף חול מכל העולם, לאדם יש חול ממדינה הזאת, במדינה הזאת, וכל העולם יש באדם חול בתוך הגוף שלו. ואז האדם יכול להיקלט לגור בכל מדינה, האדם יכול להיקלט למות בכל מדינה, לקבור אותו בכל מדינה, למה?
כי הקדוש ברוך הוא אסף את החול של האדם מכל העולם כולו, ובזה בנה את האדם, יצר את האדם. ואיך החיות נוצרו לעולם? חכמי הקבלה אומרים כך, שהקדוש ברוך הוא, כמו שעץ גודל, כך החיות גדלו. גדלו מהאדמה כל החיות. לא כמו אדם הראשון שהקדוש ברוך הוא בלל חול ויצר דמות של חול ואחר כך נפח באפור הוא החיים. לא. אלא כל החיות גדלו וצמחו כמו דבר שצומח. גדלו חיים, גדלו נושמים, גדלו רואים בעיניים, כך צמחו כל החיות. מה ההבדל בין האדם לבין החיה? למה האדם נוצר קודם גוף ואחר כך רוח ונשמה, והחיה נוצרה מיד גוף ורואה ונושם ומיילל יללות? מה ההבדל בין אדם לבין החיה? אלא התשובה היא כך, האדם, הקדוש ברוך הוא נתן לו כוח לקחת דבר גשמי ולהפוך אותו לרוחני. מה זה האדם היכול? בוש, גשמי, דבר דומם, והקדוש ברוך הוא הפך אותו להיות דבר רוחני. לאדם יש כוח להיות גשמי, לקחת דבר גשמי ולהפוך אותו לרוחני. אבל לחיה עם כוח כזה, חיה נוצרה רואה, נוצרה נושמת, נוצרה שומעת, היא לא יכולה לשנות דבר גשמי לדבר רוחני. האדם יש לו כוח לקחת דבר גשמי להפוך אותו לרוחני. האדם יכול לקחת קרן של עיל, שזה דבר כלום, זה דבר דומם, זה דבר גשמי, ולהפוך אותו לשופר להיות קדוש. האדם יכול לקחת אור של בהמה שיכול להיות זרוק, שיכול להיות דברים בטלים, להפוך את זה לספר תורה. לאדם יש כוח לקחת אור של בהמה ולהפוך את זה לתפילין. האדם הקדוש ברוך הוא נתן לו כוח, למה? כי הוא נוצר דומם שהנשמה באה בתוכו, ואז הוא נהיה חי. גם לאדם יש כוח לקחת דבר דומם ולהפוך אותו לדבר רוחני, לדבר קדוש. אבל החיות והבהמות, הם נוצרו נושמים, נוצרו שומעים, נוצרו רואים, לא כמו אדם, לכן אין בכוחם לשנות דבר לדבר אחר. וזה יסוד גדול בחיים, האדם צריך להשתדל בכל כוחו, לדעת שיש לו כוח לקחת כלום, לקחת דבר שהוא כלום, לקחת דבר גשמי, לקחת דבר דומם, לקחת דבר שהוא בסך הכל אור, ולהפוך אותו לספר תורה, לדבר המקודש ביותר שיש לנו, ספר תורה. לקחת קרן ולהפוך אותו לשופר, וזה הכוח הגדול שיש לאדם. אם אדם שומר על עצמו ואדם נזהר מהפתח חטאת רובץ, אדם נזהר מהאבון הקטן ביותר שהוא מתחיל בו, הוא מתיר לעצמו את הדבר הקטן ביותר, אחר כך האדם נופל באבונות והדברים החמורים והקשים ביותר. ראינו לפני כמה זמן מעשה שיש בו מוסר גדול. היה בן אדם שהבן אדם הזה רצה להתחתן, אבל האדם הזה היה קשה לו להוציא כסף לכל מיני דברים. הוא לא קנה בית, לא הסכים בית, אמר חבל על הכסף לקנות בית, לא קנה בגדים, היה לובש בגדים מנוכלכים, היה גר בתוך המחסן שלו עם חביות, היה בפשטות גדולה ביותר, חי בעניות ופשטות גדולה ביותר שאין כמו הפשטות שלו. עבר גיל 30, גיל 40, הוא כבר היה נהיה מבוגר. כולם אמרו לו, מתי תתחתן, איך תתחתן, מה יהיה, צריך שיהיה לך המשך, מה יהיה איתך. האדם הזה הלך לשטחנים, ביקש שידוחים, אמרו לו, כל עוד אין לך בית ואתה כך מתנהג, אף אישה לא תרצה להתחתן איתך. אתה חייב לפחות שיהיה לך בית, חייב שיהיה לך בית, שיהיה לך איפה לגור. אותו אדם חשב ואמר, איך יהיה לי בית? בית עולה הרבה כסף, כל מה שאספתי כל החיים אני אצטרך לקנות באיזה בית, זה בלתי אפשרי. הלך לרחוב הכי יקר באותה עיר וראה את הבית הכי יקר והכי חשוב, דפק בדלת, פתחו לו את הדלת, בא לבעל הבית, אמר לו, בבקשה אני אתן לך 10,000 מטבעות של זהב, סכום גדול, אבל הבית היה עולה הרבה יותר. אמר לו, בבקשה תיתן לי רק לתקוע בקיר מסמר אחד, והמסמר הזה יהיה שלי. אמר לו אותו אדם, ודאי, 10,000 מטבעות זה סכום גדול, תיקח ותשים מסמר בקיר. אותו אדם הלך ולקח את המסמר ונעץ אותו בקיר, ביקש רק לשים את הכובע שלו על המסמר הזה. האדם הסכים, אמר, מה אכפת לי לשים כובע על המסמר, זה לא נורא, אין בזה אף בעיה. נתן לו לשים את הכובע במסמר,
אחרי שעתיים בא ואמר אני רוצה לתלות גם את החליפה שלי, אותו אדם היעשה נתן לו גם את החליפה לשים. אחרי כמה שעות בא ואמר יש לי אופסה לשים על המשמר, האדם אמר זה כבר נהיה כובע, חליפה, סל, מקל, מה יהיה? בשעה 12 בלילה עוד פעם הוא דופק בדלת, דפיקות קשות, המשפחה מתעוררת כולם, הוא מביא שקית גדולה לתלות, בשקית ריח רע, נבלות וטרפות, דברים לא טובים. כך במשך כמה שבועות עד שהאדם הזה עזב את הבית ונתנו את הבית בעשר מטבעות שאותו אדם נתן לו. מה אנחנו רואים גם פה אותו דבר, מסמר אחד, ממסמר אחד הוא השיג את כל הבית כולו וכל הבית כולו נהיה שלו ממסמר שנעץ בקיר. היצר הרע מה רוצה מהאדם? מסמר אחד, תיתן לי מסמר אחד, רק מסמר אחד בתוך הלב שלך. נתת ליצר הרע מסמר אחד, זה כבר עניין של זמן שהיצר הרע יפיל אותך בכל החטאים, יפיל אותך בכל האבונות, יפיל אותך בדברים החמורים והקשים ביותר, רק מסמר אחד. לכן האדם צריך להיזהר לא לתת ליצר הרע, ונגע לא יקרא בעוליך, נגע, אפילו דבר קטן ביותר, נגע קטן, נגע, נקודה קטנה, לא יקרא בעוליך, לא יהיה קרוב לאוהל שלך, לא יהיה קרוב אליך אפילו נגע קטן, כי מנגע קטן נפתח כל הדברים הקשים, נפתחים כל הדברים החמורים, שבסוף האדם מאבד את הכל. שם מתחילים עוד פעם בראשית, בראשית זה התחלה חדשה. היהדות כולה בנויה תמיד על התחלות חדשות. כל השבוע, שבוע אחד, שבת, יום ראשון מתחילים עוד שבוע. כל החודש, חודש אחד, מונים ללבנה, יהודים מונים לירח, לא כמו הגויים. אצל הגויים השמש זה אותה שמש תמיד. אצלנו הירח גודל גודל ושוב נהיה קטן ומתחלף וגודל עוד פעם. אצל היהודים הכל זה התחלות חדשות, מחזוריות, הכל כל פעם מתחדש להתחלה חדשה, מתחדש לעולם חדש. עכשיו מתחילים שוב בראשית, בראשית זה עוד פעם יסוד חדש, הכל מחדש, כל אחד, לא משנה מי אתה, לא משנה מה אתה, לא משנה, אנשים לא יודעים את זה. כל יום אנחנו בריאה חדשה, היום זה לא אתמול, אתמול זה לא היום, היום זה לא מחר, מחר זה לא היום, כל יום זה מציאות חדשה. אנשים בחיים חושבים שזה המזל שלי, זה הגורל שלי, לוקחים את הגורל על הגב שלהם, כמה שהוא כבד, והולכים איתו, ומצטערים איתו, ובוכים איתו, לא, כל יום זה דבר חדש. הסבא שלנו בבסלי היה אומר, הוא היה מחזיק תפוח ביד והיה מסתכל והיה אומר לכולם, תראו, התפוח הזה הוא התפוח היחיד בעולם, אין עוד אף תפוח בעולם שדומה לתפוח הזה, בדיוק אין עוד אף תפוח בעולם שיש לו את הטעם של התפוח הזה. כל דבר הוא דבר לשעצמו, כל שעה היא שעה לעצמה, כמו שחזל אומרים הפתיתים של השלג, אין פתיתה שאין גרגיר אחד של שלג דומה לגרגיר השני, אין תפוח דומה לתפוח, אין ענב דומה לענב, אתה חושב שזה דומה, אין דבר דומה לדבר. וכך חזל גם אומרים לנו עניין תאומים, חזל אומרים לנו אין תאומים דומים, אין תאומים שהם אותם פנים, אין דבר כזה, אין מציאות כזאת. על זה יש שאלה חזקה במפרשים שכתוב שיעקב, אברהם ויצחק היו דומים אחד לשני, זיו פניו, יוסף ויעקב היו דומים. ויש שאלות חזקות במפרשים בענייני גיטין, שכמה פעמים היה סיפורים שבא אדם ובא אישה ואמרה שבעלי הלך, לא נתן לי גט, אחרי כן מצאו אדם ואמרו זה בעלי, ואחרי כן במקום אחר אישה אחרת אמרה זה בעלי, ושניהם נתנו סימנים. חזל אומרים אין זה, שניהם משקרות, אין כזה דבר שאחד יהיה דומה לשני בדיוק. כמו שדעותיהם שונים, כך פרצופיהם שונים. אין שתי אנשים באותה דעה. אין מציאות בעולם ששתי אנשים, אחים, אבא ובן, שותפים, אין דעת אחת. יכול להיות שאחד מבטל את דעתו לשני ואומר אני בדיוק כמוהו, לא, אבל כל אחד הדעה שלו היא דעה אחרת מהשני. כמו שדעותיהם שונים, כך פרצופיהם שונים. אין דבר דומה לשני, אבל ככה גם באותו כל שעה, כל שעה, כל דקה, אין לדקה דומה. הרווחת היום 100, מחר גם תרוויח 100, זה לא אותו דבר. המאה של אתמול והמאה של היום הם לא אותו דבר. היה לך היום בעיה, מחר בעיה, הם לא אותו בעיה. אין דבר דומה לשני, אין שעה דומה לשנייה,
אין רגע דומה לרגע, כל רגע זה עולם של אור. כמו שחז"ל אומרים, אין בית מדרש בלי חידוש, מהפירוש, אפילו שלמדת את המשנה הזאת 100 פעמים, כל פעם אתה לומד אותה בצורה אחרת. כל בית מדרש, כל ישיבה, יש בה שינוי, יש בה חידוש, יש בה דבר אחר, יש בה מציאות אחרת, הכל אחד לא דומה לשני. יש לך בעיות, תדע איך לעמוד, תדע איך לחשוב, תדע איך לעמוד כנגדם, עוד רגע זה לא יקרה. אתה יכול לשנות כל רגע את הכל, אתה יכול לשנות את החיים, אתה יכול לשנות כל דבר, כל דבר, אין דבר שאפשר לשנות אותו. אין דבר שאדם לא יכול לשנות אותו, על ידי תפילה, על ידי לימוד תורה, על ידי הכנעה בלב. יש לך בעיה, בעל הבית שלך מצער אותך, בעל הבית שלך מזיק לך, אתה לא יכול לריב איתו, הוא יזרוק אותך מהעבודה, מה תעשה? יישב בלב, תיכנע, תאמר, אני נכנע לפני הקדוש ברוך הוא, אני לא יכול לכנע לפניו, הוא לא רוצה לשמוע אותי. ריבון העולמים, אתה אדון הכל, אני נכנע לפניך, אני נכנע לפניך, הכנעה גמורה, הכנעה גמורה. נכנעת, הקדוש ברוך הוא כבר יכניס בליבו שישנה את דעתו איתך. אותו דבר בין בעל ואישה, לפעמים אדם מרגיש שהאישה שלו מידת הדין עליה קשה ביותר והוא לא מצליח כלום לעשות, מדבר לא שומעת, מנסה, כלום לא שומעת, מה תעשה? הכנעה בלב, הוא לא רוצה לשמוע, ריבונו של עולם אני מכניע את ליבי לפניך, ונפשי לאפר לכל תהיה, האדם יאמר אני מכניע את עצמי לפני ריבון העולמים, ואז הקדוש ברוך הוא נפילות בלבבה, מכניס נפילות בלב של האנשים, משנה איתי ומחליף את הזמנים, הקדוש ברוך הוא ברגע אחד מחליף את הדעת של האדם, ברגע אחד מחליף את המחשבות של האדם, ברגע אחד הכל משתנה בדעת של האדם. לכן אדם צריך לדעת כל מה שיש, הכל עם הכוח של התורה, עם הכוח של הקדושה, יכול לשנות את הכל. בכל דבר אדם יש לו כוח לשנות את הכל. לכן האדם אסור לו להתייאש מהפניין, אסור לאדם להתייאש באף מצב והפניין. עכשיו נכנסים לחורף, החורף זה זמן קשה ביותר, זה זמן ארוך של רצף גדול, אין בו חגים באמצע, אין בו אף דבר שלעצור באמצע, זה 5 חודשים רצופים שהלילה יורד מוקדם ואדם יושב עם עצמו ואדם מתחיל להיכנס לעצבות, אדם מתחיל להיכנס לצער, אדם מתחיל להיכנס למחשבות קשות, למחשבות לא טובות. אבל אדם צריך לדעת, אם אדם נופל בייאוש, הייאוש זה תאום, כמו תאום שנופלים ואין איפה להחזיק, ככה זה הייאוש. הייאוש לוקח את האדם לתאום הגדול ביותר שאין לאדם איפה להחזיק. אדם צריך לשמח את עצמו באור של התורה, אדם צריך לשמח את עצמו באור של המצוות, באור של הקדושה, אדם צריך לשמח את עצמו עם מעשים טובים, עם דרכים טובים, לא לקחת בלב כעס על אף אדם. מתי שאתה כועס על אדם, יש לך בלב משקל גדול, עם משקל גדול אתה לא יכול לעשות דברים. מכונית שיש עליה משקל כבד, היא לא יכולה לשוע מהר. לב שיש בתוכו הרבה כעשים, יש בו משקל כבד, המשקל כבד לא נותן לאדם לעשות עוד דברים. תשאיר מהלב שלך את כל המשקל הכבד, את כל הכעשים על כולם, על האישה שלך, על הילדים שלך, על העובדים שלך, על השותפים שלך, על הפועלים שלך, על כל אדם. תוריד את המשקל מהלב, מתי שתוריד את המשקל, תהיה קל לעשות יותר דברים, תהיה קל לעשות יותר עניינים, יהיה לך יותר הצלחה, יהיה לך יותר כוח לחשוב יותר נכון, יהיה לך כוח יותר לראות דברים בצורה נכונה. תשאיר מהלב שלך את כל הכובד הגדול של כל הדברים הרעים. ואמרנו את זה בערב יום כיפור. יש לאדם שתי כלים שאדם מכניס בתוכם לתוך שתי הדברים שיש בתוכו. יש פה שמאכיל את הגוף הגשמי ויש אוזן שמזינה את הנפש. האדם בדרך כלל מה רוצה לעשות? לאכול דברים לא בריאים. למה? זה הטבע של האדם. האדם ייתנו לו אוכל בריא ואוכל לא בריא, הוא ילך לאכול את האוכל הלא בריא. למה? כי הטבע רוצה רק דברים לא טובים. דברים בריאים קשה לאדם לאכול. האוכל הלא בריא ייקח אותך למחלה, הרי האוכל הלא טוב ייקח אותך להיות חולה. האדם לא חושב זה, הוא רואה את הרגע הזה אוכל את האוכל לא בריא. אותו דבר השמיעה, מי ששומע דברים רעים הוא מחזין את הנפש שלו בדברים לא טובים.
כמו שהפה רוצה לאכול רק דברים לא טובים, ככה האוזן רוצה לשמוע רק דברים לא טובים, ואז הנפש נהיית חולה. כמו שיש מחלה בגוף, יש מחלה בנפש. מחלה בנפש מאיפה באה? מדברים לא טובים שאדם שומע, כמו שאוכל דברים לא טובים, הוא נהיה חולה בנפש. וכמו שיש תרופה לרפות את החולי של הגוף, ואדם שותה תרופה לרפות את החולי של הגוף, גם אדם ששמע הרבה לשון הרע והרבה דברים רעים, יש תרופה לשמוע באוזן מה? תורה ומצוות ומעשים טובים. מתי שאדם שומע שיעורי תורה ולומד תורה ושומע באוזניים שלו דברי תורה, זה הכדורים כמו בגוף ששותים לרפואת הגוף, שותים באוזניים לרפואת הנפש. הקדוש ברוך הוא בעזרת השם, תן לכולם שיעתא דשמיא, כל הקהל הקדוש, שנתחיל בעזרת השם שנה טובה, שנה של הצלחה, שנה חדשה, נזכה בעזרת השם לגאולה שלמה.